בסדר. טוב. לפני שאנה באה, ואולי גם לפני שבלה באה, אני רק הודעתי שהופיע הספר של אנה שטרר על הפרוזה של גראדה, וגם הופיע גיליון חדש של כתב העת לפולקלור יהודי, ידע עם. ועכשיו נלך לפן יבלובסקי, רק נזכיר באיזה עמוד ובאיזה בית. רגע. אנחנו לא קראנו את זה עדיין, נכון? יבלובסקי בלייבט שטיין bei dem Schein von der Gasflamme. אני גמרתי, אני לא גמרתי, אבל זה פוס, פוס לייבן פוס. כן. מוי אניול, קראנו כבר את המשפט הזה? לא, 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 לא. זה חיה, אני... איזה עמוד? איזה עמוד, זה פוס בלייבן 52. זית. עמוד 52, 52. וקראנו את הבית, sie weint und Arem, sein Fuß. את הבית הזה אנה קרא. כן, כן, כן. ואני הבטחתי לבדוק ארמת, אבל לא בדקתי. אוקיי. אז יאיר אולי הבית הבא. אני בדקתי. רגע, מישהו כן בדק. כן, אני הייתי בגרויסר. יפה. כן, ארמת זה אני, אורמת זה מחבק. זהו, אז היה צריך להיות שם קמץ ולא כן, פתח. כן, זה בגרויסר. נכון, ואיך הגעת לגרויסר? יש לך? יש לי אותו במחשב, אני הורדתי אותו מהאינטרנט. יפה, יפה. אפשר להוריד את כל 4 הכרכים? 4 הכרכים. טוב מאוד. אז זה טוב שתדעו, כן, שאפשר להוריד למחשב שלכם את 4 הכרכים של גרויסר ורטבוף ואיש השפרח של יודל מרק העורך, ויפה, היו 2, אבל יודל מרק הוא זה שהיה העורך הראשי, וזה מילון שאפשר לחשוב שיש שם רק האות א', לא. כי כל 4 הכרכים מתחילים באות א', אבל לאמיתו של דבר, יש שם לא כל שפת יידיש, אבל הרבה מאוד מילים שלא מתחילים באות א'. אז אתם יכולים לשאול אותי, אתה אומר דבר והיפוכו, אם כל כרך מתחיל באות א', אז איך אתה אומר שיש שם גם מילים שלא מתחילים באות א'? מישהו יכול לפתור את הסתירה בדבריי? כי לכל מילה ביידיש אפשר להתחיל להכניס, לחבר פריפיקס באות א'. לא לכל מילה. לא לכל מילה, אלא לכל פועל. ואם מורידים את הפריפיקס, אז... או אם מקבלים מילה ומוסיפים לפריפיקס באלף. לא מילה, פועל. פועל, ומוסיפים לפריפיקס באלף. פועל, כן. עכשיו, האם אתם זוכרים מה שאמרנו לפני המון חודשים, כמה פריפיקסים יש בערך? כמה עשרות, לא זוכרת כמה. אוקיי, אני נתתי לכם, אם אני זוכר, רשימה של כ-35 פריפיקסים, ויש יותר. עכשיו, תארו לעצמכם, כל פועל, מתוך ה-35 אפשר להוסיף לו, כמו שאת אומרת, אם לא עשרות, הרבה פריפיקסים שונים. וכל פעם הפועל, השורש משתנה במשמעות, כן?
איזה עושר של שפה, רק בגלל הפרפיקסים. בפולנית יש דבר דומה, אבל אנה תגיד לי, אני לא בטוח שבעושר כזה כמו ביידיש, כן? יש פרפיקסים בפולנית, אבל ביידיש נדמה לי יש הרבה יותר. עכשיו, כאשר אתם מקבלים מילה שלא מתחילה באלף, כן? מקבלים פועל שלא מתחיל באלף, למשל שרייבן, אז איך תמצאו בגרויסר ורטרבוך von der Ischer Sprache של יודל מרק את המילה שרייבן, שהרי יש רק 4 כרכים עם אות א' בלבד, אבל אני לא ספרתי, אבל בתוך 35 הפרפיקסים האלה יש הרבה פרפיקסים שמתחילים באות א', unterschreiben, überschreiben, obschreiben, הרויפשרייבן, הריישרייבן, כבר מניתי 5 בוודאי יש עוד. אז אם רוצים לדעת על שרייבן, בגרויסר ורטרבוך, מוסיפים לו איזה פרפיקס, למשל אופשרייבן, ואז בתוך ההסבר של אופשרייבן, בדרך כלל יגידו גם מה המשמעות הבסיסית של שרייבן. זהו. ועל זה כתב מאמר פרופסור הירש דוד כץ, ב-30 שנה לאחר מותו של יודל מרק, הוא כתב מאמר על מפעלו הלקסיקוגרפי, ושם הוא מסביר עד כמה 4 כרכים אלה, שכאילו זה רק אות א', אפשר להפיק מהם, להוציא מהם הרבה יותר ידע על כל השפה. אז כדאי לכם להוריד למחשב שלכם את הגרויסר ורטרבוך, את 4 הכרכים. אני לא יודע, אולי כן סיפרתי לכם, שהמפעל הזה של הגרויסר ורטרבוך התחיל לפני עשרות שנים בניו יורק. עם השנים, כאשר יודל מרק עלה לארץ, הועברו 1,000,000 כרטיסים של הוורטרבוך עד האות ת', כולל האות ת'. במרתפי האוניברסיטה העברית מונחים 1,000,000 הכרטיסים האלה, שמהם אפשר להוציא מילון של 12 כרכים של יידיש, כמו שהייתה התוכנית המקורית. מבלי להיכנס לפרטים, אני מודיע שניסיונות אישיים שלי במשך 4 שנים לעניין את האוניברסיטה העברית, את נשיא האוניברסיטה ואת הדקנים, להיעזר ב1,000,000 הכרטיסים, ולפחות, אם לא להוציא 12 כרכים, עוד 8 כרכים, לפחות להקליד את הכרטיסים האלה כדאטאבייס. הכרטיסים האלה הם תוצאה של 233 מתנדבים שתרמו וחיפשו בספרים ובעיתונים כל מילה עם הכרטיס שלה וכל מיני ציטוטים שמהם הוצאו המילים. 4 שנים השתדלתי מ-2014 ל-2018 ונכשלתי. ואם הכרטיסים האלה יישארו ככה, עוד מעט הם כבר לא יהיו וירדו לטמיון. וזה יהיה באמת טרגדיה. אוקיי, נחזור סליחה, the small digression I have. כן. Today we have the 8 years of the
when was started open the ghetto in Warsaw. כן. We celebrated from yesterday, I mean celebrated, we was just have some congress, some by online, the lecture about how was built it, how was happened to be in Warsaw, and was very interesting, the historical memory. כן. אני יודע שבפולין תאריכים היסטוריים כאלה מציינים אותם, אפילו יותר מאשר בארץ. נחזור לפן יבלובסקי. יאיר, בבקשה. תגיד עוד פעם איזה עמוד ואיזה בית, איך הוא מתחיל. זה עמוד 52, הבית השלישי. אוקיי. Zu treuten ist schön, aber dem Treuter. Und kauft sich auf und ist schon nicht sieht, als die Schwer, was die Hände seinen halten, ist einfach ein Besen und kein Sach nicht mehr. תקרא עוד פעם שורה ראשונה, כדי שנבין מה כתוב. כן. Zu treuten ist schön, לחלום זה יפה. לא, רגע, קודם אני רוצה להיות בטוח שאתה קורא נכון. Zu treuten ist schön, aber... רגע, כשאני מדבר, אם אתה מדבר, לא נשמע. עכשיו. Zu treuten ist schön, aber... קראת נכון. Zu treuten ist schön, aber רגע, אני לא חושב אני לא קלטתי איך קראת צו טרוימן? צו טרוימן, כן, צו טרוימן, כן. צו טרוימן ist schön, aber wer ist der Treuter? Dem Träumer. Der Träumer. Wer ist der Träumer? Dem Träumer. Aber wer ist dem Träumer? אז אני חוזר על השורה בקריאה הנכונה סופית. Zu träumen ist schön, aber wer ist dem Träumer? עכשיו תנסה לתרגם החצי הראשון של השורה. לחלום זה יפה. Aber wer ist dem Träumer? אבל זה כואב, אבל כואב לנו לדעת מי הוא החולם. לא. כמו וייזמיר. וייזמיר. אוי ואבוי. אוי ואבוי לחולם. אבל אוי ואבוי is dem Träumer. איך תתרגם? אוי ואבוי לזה שחולם. שורה שנייה. את kauft sich auf und ist schon nicht רגע, לא קלטתי. קודם, אם אני לא קולט, אז אולי אחרים לא קולטים. עוד כף. איך? זה כמה זה פתח? זה, קודם כל, זה חף שהיא לא דגושה. וזה א' עם פתח, חפט. המילה הראשונה זה אות. את חפט. אות חפט. אות חפט. sich auf und ist schon nicht Und ist schon? nicht לא הבנתי את המילה האחרונה. ist schon nicht Heinrich. אוקיי. עוד חפטר sich auf und ist schon nicht תרגום. הוא תופס לו שזה לא הוא. רגע, מה זה אות? אות חפטר. מה זה אות? זה לא אות חפטר, יש שלוש מילים. אות חפטר. מה זה אות? אי אפשר לתרגם מילה של שלוש מילים שונות. מתחילים במילה הראשונה. אות. כן. הנה. יפה. הנה. אות חפטר sich auf.
הוא תופס. ומה? הוא מבין, הוא תופס. לא, לא. מהו הפועל? חפן. לא. חפן זה לחטוף, זה לא הפועל, זה רק חצי מהפועל. אויף חפן? אויף חפן זיך. הזיך כי זה רפלקסיבי. מה זה אויף חפן זיך? הוא כאילו תופס את עצמו. לא. מי יכול לעזור? באמת? לא, אין מושג? עוד חפטר זיך אויף? אוקיי. אני מצטער שאני מתעלל בכם, אבל כשהייתי ילד קטן, המילה זיך אויף חפן זה היה דבר של יום יום. זיך אויף חפן זה להתעורר מן השינה. עכשיו אתם תגידו, מה הקשר בין לחטוף חפן, זיך, לחטוף את עצמך, אויף, כלפי מעלה. אתה תופס את עצמך ומרים את עצמך מהמיטה, אויף חפן, להתעורר. למה? אולי, כן, זה השערה שלי, כי כשאתה מתעורר פתאום ואתה קם, כאילו אתה חוטף את עצמך, מוציא את עצמך מהמיטה, פירוש עממי. עוד חפטר זיכוי. בלה, we don't hear you. הוא שואל נתאר. רגע, אנה, מה את אומרת? לא, בלה, it's try to speak, but she have the close, the microphone. אוקיי. בלה, רצית להגיד משהו? כן, מה שרציתי להגיד, יש עוד פירוש, שזה be startled, כאילו להתנער ב... לא כאן. לא כאן. כן? בקונטקסט אחר, אבל זיכוי חפן כאן, עד כמה שאני מבין את הבית, הנה הוא מתעורר מהשינה, ונעריז נתער. למה הוא מתעורר מהשינה? כי אתם זוכרים, הוא חלם. הוא בפולין, והוא מביא את כל המיונטק שלו לניו יורק, לבית הקפה, אז כשהוא מתעורר מהחלום, מהשינה, עוד חפטר זיכוי, הנה הוא מפסיק לחלום, מתעורר, ונעריז נתער. והוא לא הוא. למה הוא לא הוא? כי הוא לא מה שהוא חשב, לא מה שהוא חלם שהוא. הנה המציאות. נכון, ולא מה שהוא בתודעתו, אפילו כשהוא בבית הקפה. אוקיי, שורה הבאה. Erzählt, als die Schwert, was die Hände seinen halten, הוא רואה שהחרב... רגע, אני תמיד בודק אם אתה קורא נכון, אחרת לא נוכל להתקדם. Erzählt. שורה עוד פעם. Erzählt, als die Schwert, was die Hände seinen halten, הוא רואה שהחרב שהיד שלו מחזיקה, שהוא מחזיק ביד או שהיד מחזיקה. Erzählt, als die Schwert, was seine Hände halten? שהיד שלו מחזיקה, כן. אז הוא רואה החרב שידיו מחזיקו. is einfach a besen. הוא פשוט מטאטא. סליחה. נכון. בחלום הוא החזיק במטאטא, אבל הוא חלם שזה אותה חרב הפולנית שהיה לו. שזה רק מטאטא ושום דבר אחר. הוא ניטה בפנטר? אין זך נתמר, ושום דבר יותר, שום דבר מעבר יותר. בסדר. טוב, בלה הבית הבא. אדם, אתה יכול להעלות את הטקסט? כן. Erzählt, als die schöne Grafine ist euch nur a Kotter, was glätt sich die Fell bei sein Fuß. Erzählt, als ist wieder a Diener, a Proster, und groß ist sein Weitig und tief sein Verdruss. Verdruss, זה עם א' או עם... פרדרוס. דיפוס ופרדרוס, כן. אפשר להגיד פרדרוס, אבל פה בשביל החריזה. פרדרוס, כן, זה כך כתוב. אוקיי, שורה ראשונה.
Erzet as die schöne Graphine is euch nor, הוא רואה שהגרפינה היפה, הרוזנת היפה, הרוזנת היפה, היא גם כן רק נור, ככה השורה מסתיימת, הקוטר, was glätt sich die Fell bei sein Fuß. קוטר זה חתול זכר, אבל איך זה מסתדר פה? לא, זה מסתדר מכיוון שכשהוא ישן, הוא חשב שזאת הגרפינה שקורעת ברך לפניו ומחבקת את רגלו, אבל כשהוא מתעורר, אז הוא מתברר שמה שהוא הרגיש ליד הרגל זה החתול הזכר. חתול שמלטף. נכון. מלטף דיפל, מה זה פל? האור שלו, הפרווה שלו. את הפרווה על הרגל שלו. אז יש לנו כאן... כן, אויך נור הקוטר עכשיו, כן, אני מבינה. נכון. זאת אומרת, יש לנו כאן פירוש פרקטי של חלומות, כן? במציאות אתה מרגיש פיזי דבר אחד, אבל אתה חולם משהו הרבה יותר נעלה. שורה הבאה. Erzet, אז is wieder, זה רייש אפוסטרופי is, is wieder הדינר הפרוסטר. כן. הוא רואה שהוא שוב. וידר, שוב, כן. כן, שוב, משרת פשוט, הדינר הפרוסטר. נכון. Und groß ist sein Weitig und tief sein Verdruss. וגדול הכאב שלו, ועמוק הכעס או... פרדרוס, יש ודאי מילה בעברית לפרדרוס. מוטרד, שהוא מוטרד. לא, מה אומרת יהודית? אכזבה? אכזבה זה יותר טוב, כן. אוקיי. אם כי זה לא בדיוק, זו אכזבה מרירה, הייתי אומר. טיף זין פרדרוס, אוקיי. פרדרוס, אכזבה מרירה. אוקיי, אדם, הבית הבא. אמרת אדם או אנה? אדם. אדם. לתקן אותו, כן, אוקיי. רגע, חברים, אני למדתי משהו מאוד שימושי, שאם המיקרופון שלכם סגור, ואתם רוצים לדבר, אז תלחצו על מקש הרווח, ומקש רווח מבטל את הנעילה כל זמן שאתם לוחצים. והנה אני יפה. לוחצת. קלטתם? כן. תודה. יפה. זאת אומרת, הרווח אומר, אני עושה רווח מהמיוט, ועכשיו מדברים. כן, אוקיי. כמו ה-PTT בצבא. Und guckt sich an und betrachtet sein Hulch, sein Heulech. Heulech, כן. Und seht ihr, wie keutig ist und wie schwarz. Dann fühlt allein euch, es ist nicht kein Wunder, für was verbängt sich nur Wodka sein Herz. כן. Und guckt sich angucken. נכון. הוא מסתכל לגמרי על עצמו? לא לגמרי, הזיך זה רפלקסיבי. זיכרון קוקן, זאת אומרת, הוא רואה את עצמו הרבה, כן? זאת אומרת, הוא מסתכל, אתה אומר לגמרי, כן? מסתכל על עצמו ובוחן את עצמו, כן? guckt sich an, betrachtet sein Heulech, וחושב? לא, טראכטן זה לחשוב. הפרפיקס בא טראכטן בוחן. בוחן. כן. אוקיי, והוילך. כן. מילה עברית שביידיש יש לה טעם אידיומטי, איך אדם לבוש, איך אדם נראה עם הבגדים, ואיך שהוא הולך, כן? ובעברית היינו את ההוילך, אף על פי שזוהי מילה מהקומפוננט העברי, היינו מתרגמים אולי
איך הוא נראה. כלומר, ההופעה שלו. ההופעה שלו, כן, בדיוק. Unsetter wie Koitiker Ison wie Schwarz. מה אתה נבהל? והוא רואה קויטיק. מה זה קויטיק? מי יכול לעזור? חמור. מלוכלך. לא? מלוכלך. קויט זה לכלוך, והוא רואה כמה שהוא מלוכלך. וכמה הוא שחור. נכון. כפי שראינו כאשר מוישה לייב הלפרין תיאר אותו בהתחלה, כן? שלשו אותו מבוץ. כן. Dan filter allein euch als sis nicht kein Wunder. אני מנחש שהדן הזה הוא כמו then באנגלית. אז, כן. בגרמנית. כן. ואז הוא מרגיש בעצמו גם. אז אין זה פלא. עכשיו, תרגום יפה, אבל אני רוצה להדגיש את הביטוי פילטר עליין. ברור שכשאדם מרגיש, הוא מרגיש לבד. מישהו לא מרגיש חוץ ממנו מה שהוא מרגיש. אז מה אומר הביטוי הזה מבחינה אידיומטית פילטר עליין? איש לא אמר לו. בדיוק. זאת אומרת, מוישה לייב הלפרין תיאר לנו את זה, אבל עכשיו הוא בעצמו, כן? מרגיש הוא בעצמו, כן? את מה שאנחנו כבר יודעים מהתיאור. מישהו לא אמר לו, אוקיי. כן. Dann filter allein euch als sis nicht kein Wunder, vor was verbängt sich noch Wodka sein Herz. כן. זה משפט קשה. בכלל לא. תראה. כאילו ההתחלה, כן, מדוע הוא מתגעגע לוודקה של הלב שלו, או מדוע הלב שלו מתגעגע לוודקה? לא, כי אתה כנראה לא קראת נכון מילה קטנה S. פרווס S, לא? כן, פרווס S פרבנקט sich. מה זה ה-S? הבנתי. בדיוק. מדוע מתגעגע הלב שלו לוודקה? בדיוק. כן? ומדוע באמת הלב מתגעגע לוודקה? ושהוודקה מעבירה אותו בשכרותו לעולמות יפים יותר, זה כמו סמים. וודקה זה כנראה גם סם, במידה מסוימת. אלכוהול זה סם. כן. טוב. אנא, את לא תברחי מאיתנו. נא לקרוא. יאללה. You are trapped. כן. A lot. Das Haus bei Jablowski verbängt sich noch Wodki. זה וודקי. Die Welt hat kein Name nicht. Neues, נכון. Neues nicht. Alles ist alt. Der singt Poigl, singt auf sein Uralten offen. Eufen, in Stegel, also wie in eigenes Wald. Eigenem Wald. שורה ראשונה. Das Haus bei Jablonowski verbängt sich noch Wodki. Das heart of the Pan Jablowski verbängt sich noch התגעגע. It's to forget? לא. לא.
לא forget, אלא yes, רוצה. הלב שלו רוצה וודקי. The vodka. His heart of Pan Jablowski, the have or the wish or it's they need the vodka, yes? The heart of his Pan Jablowski need the vodka, yes? הלאה. אבל פרבנקט מתגעגעת. מתגעגעת, it's to... רוצה, נצפת, רוצה מאוד. כן, שורה שנייה. מתגעגעת, it's עברית, it's more to not to dream, but to... To yearn for. Yes. English, to yearn for. Die Welt hat kein Neues nicht. Neues nicht. Neues nicht. Die Welt hat kein... Die Welt. העולם. The world. Die Welt, the world, hat kein... have not kein any neues... News. News is the new message, something like the message, nothing new. כן, בסדר. שורה הבאה. alles is alt. Wszystko jest, the old, everything is old. נכון. Der Singvogel. לא כתוב זינג, כתוב זינגפויגל. Singvogel, the bird, the singer bird. כן. It's Slavic, can be like the special bird who is singing in the morning, I think. Right, כן. Hat kein sein auf אורלטן, אני לא יודע אורלטן, זה אורלטן. אוקיי, אז תקראי את השורה ביידיש כולה קודם. Die Welt, לא, der Singen-Vogel singt, this special bird, I don't know in Hebrew, the special... The canary, okay? Let's see, in the canary, he's singing also gam, Uralten, it's something like... Very old. Very old. The canary sings a very old... Can Uralten often in Stegel, in the, for the bird, it's Stegel, it's the bird cage. Cage, כן. The cage, Stegel. Azoivi is like he's in the last, in the how is English, in the קודם תקראי את השורה, תקראי את השורה ביידיש האחרונה, כן? He's in this bird cage, but he's singing like he's in the Welt. כן. No. עכשיו תקראי את השורה ביידיש האחרונה. אחרונה. In Stegel, azoi wie in eigenes Wald. eigenem Wald. הציפור שרה בתוך הכלוף שלה, in its cage, היא שרה כמו שהיא שרה ביער. ביער, נכון, יער. אני שכחתי ולד, יער. כן. ביער הפרטי שלה. אייגנם. דווקא, לא, אייגנם ולד, הפרטי זה לא בדיוק הפרטי, אלא ביער איפה שהיא נמצאת חופשייה, כשהיא נמצאת חופשייה. כן? זאת אומרת, אף על פי שהציפור נמצאת בכלוף, in a cage, היא שרה כאילו היא ביער חופשייה ושרה אותו דבר. וכנראה שמשה לייב אלפרין אומר את זה, מכיוון שיבלובסקי
הוא חולם, אפילו שהוא בבית הקפה פועל פשוט, הוא חולם שהוא אדם עשיר כמו בפולין. היופי של השירה והיופי של החלום הם אותו הדבר. כן. יהודית, הבית הבא. שומעים? כן. Judith, אתה לשתק. סליחה. Und langsam verschließt seine Augen Jablowski. Dann nimmt sich Wodki rein in Gedank. Chotsch das, was sein Hand schleppt heraus von dem Busen, ist schwacher, verwasserter, heiger Getränk. verwasserter מה? Ist schwacher, verwasserter, heiger Getränk. לא כתוב הייגר, מה כתוב שם? היגר. היגר גטרנק. אוקיי, שורה ראשונה. Und langsam verschließt seine Augen Jablowski. כן. לאט לאט הוא עוצם את עיניו יבלובסקי. נכון. Dann nimmt sich Wodki rein in Gedank. ואז הוא לוקח פנימה. כן. לוגם וודקה תוך כדי מחשבה. במחשבה, לא בפה. כי הרי הוא חי את חייו הקודמים בחלום. כן. שורה שלישית. Chotsch das, was sein Hand schleppt heraus von dem Busen. תרגום. Das, was... חוץ', מי יכול לתרגם את המילה חוץ'? למרות? זה חודג'ה. אף על פי, כן. אף על פי. שהיד שלו schleppt heraus von dem Busen. ההפך מאוחזת. הפועל שלפ סוחבת מתוך כיס הפנימי, וכאן אנחנו לומדים, כן, בוזם, כן, זה הכיס הפנימי. כאן אנחנו לומדים, מי שלא שותה וודקה בפולין, וגר במדינת ישראל, שאדם כמו יבלובסקי מחזיק תמיד בכיס הפנימי של המעיל בקבוקון של וודקה. כן? שורה אחרונה. רגע, אני צריכה את כל הרעיון. Chotsch das, was sein Hand schleppt heraus von dem Busen. אף על פי שהיד שלו מוציאה, סוחבת מתוך הכיס הפנימי של בגדו, מה זה? האם זה וודקה? כן. Ist schwacher, verwasserter, higer Getränk. קשה, אני לא מצליחה לתרגם. בסדר, אז נעזור. אף על פי שמה שהוא מוציא מתוך הכיס הפנימי, הינו, כן, שוואחר, פרווסר, חלש יותר, מימי יותר, מהול יותר במים. היגר, עוד אדיקטיב. חלש יותר, מימי יותר, היגר, מקומי, גטרנק. משקה יותר מימי, יותר מקומי. חלש, זה לא הוודקה האמיתית. המילה היגר ביידיש, פירושה מישהו מקומי. למשל, אני פעם אמרתי לכם את זה, אבל אפילו אני לא זוכר באיזה הקשר, נגיד שאני זוכר בבואנוס איירס, כשרצו להגיד על מישהו שהוא יליד בואנוס איירס, כן?
יהודי יליד בואנוס איירס, לא מישהו שהגיע מחוץ לארץ, לא מהגר, אומרים ההיגר שבוק, מסמר מקומי. זה כמו נייטיב. בדיוק, זה כמו נייטיב. סליחה, וסרטר, אי אפשר להגיד מהול? מה עוד פעם השאלה? פרווסרטר, אי אפשר להגיד מהול במים? קודם כל המילה זה לא פרווסרטר, אלא פרווסרטר. סליחה, פרווסרטר. אוקיי, אתה שואל אם פרווסרטר, אם אפשר לתרגם את זה כמהול. כן. אז בוא נסתכל על המילה. המילה, כמו תמיד, הרבה פעמים ביידיש מורכבת משני אלמנטים. המילה הבסיסית וסר, כן. מים, מים. והפרפיקס פר, שאומנם כאן הפרפיקס הוא לא של פועל, אלא של אדיקטיב, של שם תואר. כן. אבל עדיין המשמעות של far reaching, הרבה, כן? פר וסרת, הרבה מים. כן. וודקה עם הרבה מים. אז כשאתה אומר מהול, אנחנו לא יודעים באיזה פרסנטג', באיזה אחוז של מים. כשאתה אומר מימי, אז זה הרבה יותר ברור שמוודקה לא נשאר הרבה שם. ברור. זהו. וזה גם שומר על המילה היסודית, וסר, וכן. יותר מים מוודקה בקיצור. משהו כזה. אוקיי. כולכם כבר קראתם, אני מבין? אני לא קראתי. שלמה עוד לא קרא. אבל שלמה אמרו שהוא לא יבוא. כן, והוא בא. לא, אני איחרתי ב-12 דקות, אני מתנצל. ברוח של מוישה לייב אלברט, האם אנחנו חולמים? כן, בבקשה. Ja, choć das izmer nit wie Shooter Whisky, schleppt langsam Jablonski dem Stoppig aus und 17 trockt das Fläschel zum Mäul zu und gorglendig trinkt a halb von euch. שורה ראשונה. כן, חודש לא, דס... לא, קודם השורה. חודש דס is מרנית ופשוטר וויסקי. לא פשוטר. לא פשוטר. פושטר. כן, נכון. נכון, למרות שזה לא יותר מאשר וויסקי פשוט. זהו, אני לא מבין בקטעות, אבל מבחינה של פולני שיודע מה זה לשתות, וויסקי נחות הרבה יותר מאשר וודקה. וודקה. יש פה, לדעתי יש פה עקיצה הומוריסטית למשקאות של המערב. אוקיי. הלאה. Schleppt langsam Jablonski dem Jablowski. Schleppt langsam Jablowski dem Stoppika raus. מושך או שולף באיטיות יבלונסקי את הפקק החוצה. כן. שטופיק אני מניח שזה פקק. כן, האמת שזה בא מהמילה שטופן, שזה לדחוס משהו כדי לסגור, כן? פעם ראשונה שאני שומע, כי ביידיש יש מילים אחרות לפקק, אבל בסדר, כן. אני יודע ששטופר זה המכשיר שמשמש לפתיחת סתימות בכיור. זאת אומרת, המקל הזה שעושה... המקל עם איזה משהו מגומי בקצהו. כן, אוקיי.
אוקיי. Stoppikerois und 17 לא רגע, לא זיפצנדיק, אלא זיפצנדיק. Und 17 trockt das Fläschel zum Mäulzung ופעם שביעית, כן, יכול להיות? לא זיבן. אתה אמרת זיפצנדיק, אבל לא כתוב זיפצנדיק, אלא זיפצנדיק. לא, מי זוכר מה זה מה ביידיש? בהנחה, הוא נאנח. נאנח. תוך כדי הנחה, כן. תוך כדי הנחה, הוא מקרב את הבקבוק אל פיו, כן. und gorglendig trinkt a halft davon euch. Trinkt מה? Trinkt a halft davon euch. davon euch, כן. עכשיו פה אנחנו לומדים איך שותים וודקה, אף על פי שהוא שותה וויסקי. גורגלנדיק, מי יכול? מגרגר. איך? מגרגר. כן, ותוך גרגור. עכשיו, מה עושה, אני לא מומחה לשתייה, אבל מה לדעתכם עושה הגרגור כששותים וודקה או וויסקי? למה צריך לגרגר? כאילו... להחזיק את זה יותר זמן, להרגיש את הטעם יותר זמן. בדיוק. תרגום, שלמה. וגוגלנדיק? והוא תוך כדי גרגור שותה חצי מהכמות. דרפון אויס. כן. זה פשוט כדי להגדיל את הספיגה של האלכוהול בדם. יפה. עכשיו אני מתייעץ עם כולכם, האם לאור זה ששלמה יש לו קול רדיופוני, נעניש אותו ונגיד שיקרא עוד בית? ניתן לו את הזכות, מה זה נעניש אותו? טוב, זה ההומור העקום שלי, כן? ניתן לו את הזכות, בבקשה. בבקשה להרים את הדף כמעט. Dann schleppt sich zu dem Schaffel mit Kehlim und reibendig langsam abblechende Pfann, zerspielt sich auf Nei in sein Herz sein Majontek und alles, was ihm wild sich ist wieder voran. יפה מאוד. נורא. נורא, אני אומר יפה מבחינת ההישג הספרותי של המחבר. אוקיי, שורה ראשונה. Dann schleppt sich zu dem Scheffel mit Kehlim, ואז הוא גורר את עצמו zu dem Scheffel, שאלה טובה. אני חושב שאני יודע, אבל מי יכול פה לעזור עם השפל כנראה... ארון קטן. סליחה? ארון קטן. שפל זה ארון, שפל זה... לא, זה לא ארון כאן. שפל הוא מתכוון כאן לכלי שבתוכו מונחים הכלים לרחיצה. תסתכלו בבקשה במילון. שפל במובן של משהו שנראה כמו כלי שמכיל בתוכו כלים, אולי אפילו הכיור, אבל... דלי, בקט. יפה. אז הוא מגיע לדלי עם הכלים, כנראה המלוכלכים שצריך לנקות, כך נדמה לי. שורה שנייה. Und reibendig langsam ablechene Pfann. כן. reibendig זה לשפשף או לגרד. נכון, הוא כנראה מנקה את הכלים. ablechene Pfann.
בלכנה זה מפח. נכון. ופן, זה פן. מחבת. כמו באנגלית. כן. בלכנה פן. אז הוא משתף... אבל פן זה חיה ביידיש בוורשה, זה פן. אוקיי. עכשיו הוא משפשף את הפן, כנראה הוא רוחץ את הכלי, מנקה אותו, כן, הלאה. Der spielt sich auf Snei in sein Hart, sein Majontek. כן, פה מילת המפתח זה צשפילציך. איך תתרגם את זה? צשפילציך זה להפסיד, משהו ש... לא, פרשפיל זה להפסיד. המילה הבסיסית זה שפילן, ועכשיו מתחילים עם הפרפיקסים. ברגע שלפועל שפילן מוסיפים 35 פרפיקסים, הם משנים את המשמעות עם כל פרפיקס. פה יש לנו הפרפיקס צה, שמשמעותו לעשות פעולה צנטריפוגלית לכל הכיוונים. Es zerspielt sich, עכשיו איך נתרגם את זה? משתעשע? זה בכיוון, אבל ווס zerspielt sich, כן? מה? שקוע תקרא את השורה, zerspielt sich מה? zerspielt sich auf Snei in sein Hart, auf Snei. in sein Hart, sein Majontek. זאת אומרת, der Majontek zerspielt sich, לא קל. הרכוש שלו מפולין, העשיר, הפרות והמשרתים והסוסים ועצי הפר, כל הרכוש שלו zerspielt sich, אמרנו ששפיל זה לנגן או לשחק, צשפיל לכל הכיוונים. אולי נמס? לא נמס, אלא הרכוש שלו במוחו מתחיל כמו קליידוסקופ לשחק, והוא רואה את כל רכושו, כן? עכשיו תקרא את השורה כולה עוד פעם. צשפיל דיך אויף סנאי. auf Snei, in sein Hart, sein Majontek. אז בליבו הרכוש העשיר שלו מפולין מתחיל לשחק בצורה קליידוסקופית בליבו. הוא פשוט מחדש. למה מחדש? אבל דווקא פה מתאים השפיל במובן הפסד. זאת אומרת, הוא חושב על הרכוש שלו. לא, רגע, אתה מערבב שני מושגים. שפיל, השורש, הוא לעולם לא הפסד. פר שפיל זה הפסד. בלי הפרפיקס פר, אתה לא יכול לדבר על הפסד. שפיל זה לנגן או לשחק. תנועה על הבמה. צשפיל, פתאום בליבו כל המיונטה, כל הסוסים וכל הרכוש שלו מתחיל לנוע ולהופיע מול דמיונו. למה אויף סנאי מחדש? כי קודם הוא חלם, אחר כך הוא התעורר וראה את עליבות חייו, ואז הוא ניגש לעשות את עבודתו, לרחוץ כלים, ואז תוך כדי שהוא רוחץ כלים, הוא מדמיין בליבו, זה מה שנותר לו כדי לא להתמוטט, וכדי להציל משהו מכבוד עצמי. כן. Und alles, was ihm will sich, ist wieder voran. תרגום. וכל רצונותיו, כל מה שמתחשק לו. כל מה שמתחשק לו, is wieder voran. הוא שוב נעלם, מה זה פרן? לא, פרן, להפך. יש.
נמצא, שוב ישנו. כן? יש הוא לנו פה מתממש. תנועת נפש של אדם עלוב, שכדי שהוא לא יתמוטט ויפסיק לתפקד, הוא חייב לחיות את חלומותיו בזמן שהוא חי את חייו העלובים. אני אומר מאוד יפה, כמובן לא במובן של יפה, מבחינה ספרותית, משה לייב הלפרין מציג כאן תנועת נפש של אדם בתחתית הסולם החברתי והאנושי. כן, אדם הבית הבא. דיכיך גור בלדין. סליחה, רק שנייה. הלו? כן. זה הופסק, כן. Dickich gor bald in a Schlafstub verwandelt. Von Waschtisch wird langsam ein schmeckendig Bett. Die Flecken in Kich auf die Wand wären Bilder. Der Gräster von See sein Vaters Porträt. Okay, שורה ראשונה. Dickich gor bald in a Schlafstub verwandelt. כן. המטבח? כן. דובלד. מה זה? המילים הבאות, דיכיך דובלד. גורבלד. גורבלד. כן. המטבח די מהר, או... כן, יפה. תכף נהיה? נכון, תכף ומיד, כן. חדר שינה או בית שינה? פרוונדלט, הופך, עובר טרנספורמציה כן. לשלופשטוב, לחדר שינה. הוא ממשיך לחלום, כן? המטבח תכף נהיה חדר שינה. כן. Von Waschtisch wird langsam ein schmeckendig Bett. מוושטיש, שולחן שטיפה? שולחן הרחצה, זאת אומרת, ליד הכיור, כל השולחן הזה איפשהו, רוחץ כלים ושם אותם לייבוש, כן? אז משולחן הרחצה נהיה לאט מיטה נכון. ריחנית? נכון. דיפלקן? פלקן, בלי עין בסוף. דיפלקן? פלקן. כן. In Kich auf die Wand wären Bilder. הנקודות על הקיר. לא, לא נקודות? כתמים? הכתמים. הכתמים בקיר המטבח. על הקירות. או די ונט. על הקירות. על הקירות. Die Flecken in Kich auf die Wand wären Bilder. נהיים תמונות. נכון. Der Gräster von See ist sein Vaters Porträt. והגדול מהם נהיה הדיוקן של אביו. יפה. מה זה פאטר? טאטה. אבא. פאטר, נו. כן. Portrait, the portrait of the father. כן. עכשיו, מכיוון שאנה מתעניינת, אז היא תקרא את הבית הבא. Der Rausch von sich präglende Eier wird langsam Weißelgeräusch und es klingt so trieb. כן. Ist dort sich die Weißel, sie Wind, sie dreist ihm. כן. Sie Roik Jablowski
ich hab dich noch lieb. אוקיי, שורה ראשונה. Der Räusch von sich präglende Eier wird langsam. What? The langsam is the laat. Der Räusch, the head, כן? The what? The Räusch, the head. רויש. The noise. הרעש. הרעש, כן, כן. The noise, כן. The Räusch is the voices or The noise. the noise, the voices. נראה של מה? הנויס של מה? Von sich רגלן אייר. From the earth, from אייר, של הביצים. אני יודע מה זה air, אבל אני שכחתי באנגלית. To listen, כן? No. Air, these are eggs. Eggs. Sich präglendig, the eggs who are being fried on a fan. Eier wird langsam, was laat, there was cooking the laat. Wird langsam. Langsam. A Wisselgeräusch. A Weißelgeräusch. Weißel, the white Geräusch. Geräusch זה noise. אבל הווייסל, כאן מוישלי בהלפרין עושה טריק ספרותי. איך קוראים בביצה? יש החלק הצהוב ויש החלק הלבן. איך קוראים ביידיש לחלק הלבן של הביצה? וייסל. וייסל. ואיך קוראים לנהר בפולין? ויסלה. ויסווה. אבל ביידיש אומרים... בלה is from Poland. ביידיש קוראים לו וייסל. אז מה שמוישלי בהלפרין אומר, שהרעש של הביצים שמתאגנות על האש, הופך לנגזם לאט לאט לרעש של הוויסלה, של הווייסל. כי הוא אומר, זהו הרעש לחלק הלבן של הביצה. שורה השלישית, כן. Und es klingt azoi trip. Trip is a trip. אבל זה klingt. קלינגן, וזה מצלצל. זה מצלצל, הרעש הזה של ביצים שמתאגנות, כן? ושיבלובסקי שומע כאילו זה הרעש של הוויסלה. אז אסקלינקט לאוזניו, זה מצלצל הרעש הזה, הזוי טריפ, כל כך עצוב. מה זה, כן, זה עצוב מהטריפ, זה טריפ או זה... טריפ זה עצוב. עצוב. איך אנחנו אומרים עצוב באנגלית? To be sad. Sorrow, with sorrow, כן? sorrow, עצוב זה sorrow, to be sad. כן. טריפ. זהו, זה סוף הבית הזה? Ist dort, I wish, ist dort sich die Wiesel, sie Weißel, Wisła, אני אומר Wisła, die Wisła, sie winnt und sie trimmt ihm, ist. Trace, אני כן. לא מבינה, זה ויסווה, זה דוחת, לא, רגע, לא, את לא יכולה להבין אם לא קוראים את זה קודם בצורה ברורה. אולי בלה תקרא את השורה הזאת לבד, כן? אם dacht sich, die Weißel, sie weint und sie tröst ihm. אוקיי, אם dacht sich, die Weißel, sie weint und sie tröst ihm. אם dacht sich, איך נתרגם? אנה?
אני לא יודע אם... אוקיי, אם דחציך נדמה לו, כן? יבלובסקי נדמה לו, he thinks that, כן? אם דחציך הדח is from Tracht? לא. זה דח is from the Tracht? לא. דח, he thinks, כן, את צודקת, זה לא מטראכט, אלא מדחת, it looks like to him. Okay? He doesn't think, but it looks like to him. אם דחציך נדמה לו, כן? Wiesel, that the river, the Wisła, sie weint. הוא נדמה לו שהוויסלה בוכה. בוכה, כן, נכון. He's crying. עוזי טרייסט אין. טרייסט is. והיא מנחמת אותו. איך אומרים מנחמת באנגלית? comforts him. יפה. שורה הבאה. אבל אני לא הבנתי the phrase. The Wisla is crying. He's crying and comforting Jablowski. למה comforting? כי הוא לא שומע את הביצים שמתנגדות במטבח, הוא שומע את הוויסלה. ובשבילו הוויסלה זה הדבר שהוא אוהב, ולכן he is comforted. שורה הבאה. זי רויק יבלובסקי זי רויק יבלובסקי ich hab dich noch lieb. רויק is... רגע, הוויסלה קומפורטסים, הוויסלה כאילו מדברת אל יבלובסקי והיא אומרת לו, זי רויק Jablowski. Ruhig is ruhig, like German to the silence. Be quiet. Be quiet, can ruhig. Don't be upset. Don't be quiet. Sich noch lieb. I still love you. I still love you. בדיוק. זה הקומפורט. הוא עוד מרגיש קשר של אהבה לוויסלה, וזה עוזר לו לעמוד במטבח ולטגן ביצים כפועל פשוט. כן. כן, הבית הבא, מי עוד לא קרא פעם שנייה? אני. כן, בבקשה. Sei ruhig, Jablowski. Das sagt ihm die Wissel. Die Weißel. Die Weißel. Und noch einmal nimmt das Fläschel in Hand. Dann singt ihm die Weißel das Lied dem Gewünschte. Noch ist nicht verloren das fröhliche Land. Noch ist nicht verloren das פוילישה לנד. זה מה שאנה יודעת, יש צ'פולסקה, יש גינאווה. יש גניאלה. אוקיי, שורה ראשונה. sei ruhig, Jablowski, das sagt das Weißel. היה רגוע, יבלובסקי, כך אומר לו הנחל הוויסלה. כן. הוא נוחמל נמטר das פלשלי נמד, ועוד פעם הוא לוקח את הבקבוק ביד. זה מה שנותן לו כוח. הוויסקי שבשבילו זה וודקה, כן? dann singt es die Weißel das Lied, ואז שרה לו הוויסלה את השיר, das gewünschte, זה מבורך. השיר המבורך. השיר המבורך. noch ist nicht verloren das polnische Land. עדיין לא אבודה המולדת או הארץ הפולנית. כן, עכשיו אנה, באיזה, זה המנון, יש צ'פולסקה ניאס גינלה. מי כתב את זה?
Oh. כן. No, I will be... אני חושב, אני יודע, לא אבל אני... מיצקביץ', נכון? מיצקביץ', אני ידעתי, קומפרומיטציה. כן, יכול להיות שזה מיצקביץ', כן, אבל כן, נכון. זה נחשב להמנון, נכון? כן, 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 זה חימן. זה זהו. פיוסוצקי, מתי זה היה גם זה פיוסוצקי, זה עכשיו זה, כן, חימן, נכון. אוקיי. אז יבלובסקי שומע את ההמנון כשהוא רוחץ כלים ומטגן ביצים. זה מה שנותר לו, מה שנשאר לו, כדי להרגיש שיש לו איזשהו כבוד אנושי. טוב, אז יהודית הבית... סליחה פרופסור, זה יוזף ויביצקי, לא מיצקביץ', זה ויביצקי, זה קרה, זה hymn in the 1798 was start to be as the hymn. מה שמו של המשורר? יוזף ויביצקי. קרה. זה קרה לזה. בסדר. יהודית הבית הבא. Es ist noch das polnische Land nicht verloren. Ihm dacht sich das Kind in dem Wiegele singt und schlafendig singt es sein Weib, das Geliebte. Es räuscht in sein eigenem Blut und es klingt. In sein eigenem Blut. Eigenem Blut und es klingt. שורה ראשונה. Es ist noch das polnische Land nicht verloren. עוד לא הפסדנו את המולדת הפולנית. לא הפסדנו, לא. זה בכיוון... לא הפסדנו. המולדת הפולנית עוד לא עבדה. עוד לא... כן? כן. נדמה לו, es dacht sich das Kind in dem Wiegele singt, נדמה לו שהתינוק בעגלה שר. Und schlafendig singt es sein Weib, das Geliebte, ומנומנמת שרה אשתו האהובה. כן. Es räuscht in sein eigenem Blut. eigenem. eigenem כבר אמרת, סליחה. Es räuscht in sein eigenem Blut und es klingt. זה מרעיש בתוך הדם שלו ומצלצל. כן, ההמנון. טוב, בלה הבית הבא. איפה אנחנו? Beim Vater in Goldram verrückt sich die Schapke und wockendig geht herab von der Wand. Und tanzendig singt mit alle in einem, noch ist nicht verloren das polnische Land. כן. Beim Vater in Goldram verrückt sich die Schapke, אצל אבא במסגרת זהב, כנראה תמונה. אותה תמונה שהוא דמיין שהיא על הקיר של המטבח. כן, פרוק זיך די שפקה, אין לי מושג מה זה. גם לי אין מושג מה זה שטקה, כנראה תראו... שפקה. נשמע כמו ארון. ארון. מה זה שטקה בפולנית? שפקה. מה זה? For the ראש. מה פירוש? For the head, to cover the head. כובע. כובע. ככה אנה אומרת בפולנית, וודאי שזה בא מפולנית. אז הרי על הקיר במטבח יש הפורטרט של האבא שלו בדמיון שלו. אז אם זה בדמיון, אז הכובע של האבא גם יכול לזוז בדמיון. שורה הבאה. אז בתמונה על הקיר זז הכובע של אבא. כן, כן, הוא פתאום נעשה חי, כן.
Und wackelendig geht Rob von der Wand. wackelendig. וקלנדיק יכול לעזור? רעוע, לא קבוע, לא יציב. מתנדנד. מתנדנד, בדיוק. ומתנדנד הוא יורד. על הקיר. הוא יורד מהקיר. הרופ, כאילו נופל בעצם, נופל מהקיר. לא, הוא יורד. גייטר הרופ. הרופ. הפורטרט יורד מן הקיר. כן. Und tanzendig singt mit alle in einem או einem? einem, in einem. ובריקוד הוא שר ביחד עם כולם. יפה. Noch ist nicht verloren das polnische Land. Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. עוד לא עבדה המולדת הפולנית. כן, עכשיו, אנה עכשיו אמרה שורה שנייה. יש שפולסקה ניאז גינלה, ומה השורה הבאה? בפולנית? Póki my żyjemy. Till we are in life. We are what? In life. As long as we live? נכון. הנה, אז השורה השנייה, מוישה לייב הלפרין, כשהוא מוריד את האבא מהקיר שמתחיל לרקוד, אז הנה זה המימוש של השורה השנייה. פתאום התמונה נעשית חיה. אני בטוח שמוישה לייב הלפרין זכר את השורה השנייה גם כדי לכתוב ככה את החלום של, כן, את הדמיון. טוב, שלמה הבית הבא. Und wohl ist Jablonski erwachst. לא כתוב יבלונסקי. מה כתוב? יבלובסקין. אוקיי. זה לא אותו דבר. wohl ist Jablonski erwachst wie Aufheben. Und stolz ist wieder, ist doch Pan, und freilicher habt dem streuenden Weichensch, כן. Und rierwedig reibt die blechene Pfanne. שורה ראשונה. Und weil es Jablowskin דקלינציה. וחכם הוא יבלונסקי. לא, מה זה וויל? וויל? כן. וויל זה ילד... נבון. לא. מה שבלה אמרה, היא ודאי זכרה שסבא שלה, אם היא הכירה אותו, ככה ליטף את ראשה ואמרה, אבוי למיידלה. כן? מה שנקרא בחלום. אבל וויל פה, זה לא מה שאתם אומרים. וויל זה, איך אמרת? בלה וויל? נבון. כן, לא. וויל, המשמעות הבסיסית, זה טוב. וויל איז יבלובסקין, טוב לו על הנשמה ליבלובסקי. הוא מרגיש טוב. הרי הוא שר את ההמנון, ואבא שלו בדמיונו רוקד, כן, ושר ביחד עם כל משפחתו. אסיזים וויל, טוב לו על הנשמה. הווילר יינגלה זה ילד טוב, אבל פה, אם איז וויל, טוב לו, הוא מרגיש טוב. החצי השני, שלמה? וויל איז יבלונסקי, erwachst wie Aufheben. פה יש לנו erwachst wie Aufheben, שימוש אידיומטי, שמוישה לייב הלפרין משתמש בו, וזה בכלל לא קשור לבני אדם. תנסה לתרגם מילולית ואז נראה. מה זה וקסן ואויפהבן? שומח כמו על
על הייבן, שאני לא יודע מה זה. שמרים. כמו השמרים. הוא צומח כמו, הוא גדל כמו על שמרים. כמו על שמרים. מה גדל על שמרים באמת במטבח? בצק. בצק. שמים בצק, שמרים בבצק, ומאיזה עיגול קטן, זה מתנפח עד שמכניסים את זה לתנור. עכשיו, יבלונסקי וקסט ויופהבן, החזה שלו מתנפח בגלל ההמנון, והכבוד שלו חוזר מתוך הדמיון, וקסט ויופהבן, הוא צומח כאילו הוא היה בצק עם שמרים. הלאה. Und stolz ist wieder, ist noch Pan, stolz, stolz זה זקוף כנראה, לא? זקוף זה בכיוון, אבל אמרו לך, לא יודע מי זה היה, יהודית, וגאה, יזהר, והוא גאה, והוא שוב גאה, הוא שוב גאה, כן? איז דוח הפן, הלא הוא בסופו של דבר הוא פן, שזה תואר. בדמיונו, אדון חשוב. שורה הבאה. Und Freilicher habt dem Streuenem Weichitsch. ויחץ' זה ויחץ', זה המטאטה, נו. כן. כן, אז עוד פעם. ובשמחה הוא תופס את המטאטה הקש. את המטאטה מקש. עכשיו, במקום להגיד בזם, הרי... זה something what is in the, for example, when you finish the house, and it's the green, you put the green vihach. That's it's meaning the house is still, you build it till the roof. רגע, אז אולי אני טעיתי. ויחץ' לא טעית, שמים קש על הגגות. לא, אבל פה מדברים במכשיר. הרחבת דם שטרוינם ויחץ'. זה מטאטה, אפשר להגיד שזה מטאטה? מקש. מטאטה מקש. כן, אני שואל אם זה באמת מטאטה. כן, כן. Bunch of flowers can be. או מברשת. Bunch of flowers, for example. שלמה, מה השורה הבאה? לפי השורה הבאה, רגע, לפי השורה הבאה אולי נבין יותר. מה השורה הבאה? רירה ותיק reicht die blechene Pan. רירה ותיק מה? reicht die blechene... לא כתוב רייכט. רייבט, לא אמרתי רייבט. רייבט. משפשף. אוקיי, אז הוויחץ' זה כנראה... ריח ויטק זה כנראה באופן רגוע, הוא מקרצף... רגע, אנחנו עדיין בעניין של הוויחץ'. כנראה זה מה שקראנו בישראל המנדטורית, ליפה, זהו, כן. שבזה, כן, בזה אתה משפשף כדי לנקות את המחבטים. אז השטרוינר ויחץ', כמו שאנה אמרה, זה מין מברשת, מקש. שורה שנייה, שלמה, ונרי רבדיק. רייבטר דיבלכנה פן. פן. והוא באופן רגוע מקרצף. לא, מה זה רי רבדיק? נותן, מזיז, לא? רי רבדיק. מה זה רי רבדיק? כאילו נגע ללב שלו, זה מגיע מהלב שלו. לא. נרגש. לא. נכון שרירט זה בכיוון, אבל לא בהקשר הזה. מה הוא עושה? הרייפט דיבלכן פן. הרי כל העסק הזה של הדמיון התחיל כשהוא
מנקה כלים ומשפשף את המחבת. עכשיו אנחנו סוגרים את המעגל, גמרנו עם הדמיונות, עכשיו הכבוד שלו חזר עם ההמנון ועם כל התמונות שהוא רואה בדמיונו, ואז הוא מתחיל לשפשף את המחבת. במרץ. במרץ. רירבדיק בתנועות, איך להגיד, אנרגיות, בתנועות רבות. רירן זה להזיז, כן? רירבדיק, זאת אומרת, באנרגיה, בתנועות רבות, הוא פתאום מתעודד מכל הדמיונות, וכבר לא מנקה את המחבת כמו איזה פועל שחור שאין לו עתיד. עכשיו יש לו גאווה, יש לו המנון, יש לו בדמיון הכבוד העצמי, ואז הוא מנקה את המחבת באנרגיה ובאיזוז. הייתי אומר, רירב דיגרייפטר, באיזוז הוא מנקה את המחבת. כן. מה השעה? exactly. יש לה עוד 2 דקות, אנחנו נעצור כאן. אם יש שאלה לגבי הטקסט שקראנו היום, זה הרגע. אם מישהו רוצה בירור למשהו, ואם אני מסוגל, אני אענה. כן. טוב, אדם, כמה חסר לסיום הפואמה הזאת? אנחנו עכשיו בעמוד 7. כן. ואנחנו בתחילת העמוד, ויש 11 עמודים, אז אני מאמין שנסיים תוך שיעור או 2. אוקיי, אולי בשיעור הבא, אני הייתי אומר שנעשה את הניסיון המתקדם. ברגע שנגמור עם פן יבלובסקי, נתחיל את המבוא של יחיאל פיינר לספר השירים. לאדם יש הטקסט שמסרנו לו, ואני הייתי אומר, אולי תוכל עד ליום רביעי, מה זה היום? יום שני. עד ליום רביעי תוכל להעביר לכולם את הטקסט. ואני חוזר על בקשתי, מי שיכול יתחיל לקרוא את המאמר שמוניק דהן ואני באקדמיה עדו, או אצלה או אצלי, המאמר שכתבנו על, אני כבר לא זוכר את השם, על יחיאל פיינר והמניפסט הספרותי, כי המבוא הזה הוא מניפסט ספרותי. טוב, אז זהו. יכול להיות שאני ביום רביעי או אחר או היעדר, אוקיי. זה תלוי במצב הטיפולים שלי. אוקיי, אז אוקיי. אני מתנצלת מראש גם אם אני לא אודיע. אוקיי. לבריאות, יהודית. תודה. לבריאות. תמיד תוכלי לעקוב אחרי ההקלטה, אם יעלו אותה מיד, ולהיפגש ולהתראות ביום רביעי הבא, 5:45 לקשקש, ואחר כך ב6 נתחיל לסיים את פן יבלובסקי. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. זין גזון. זין גזון.